רגע, אתם נוסעים היום הביתה? מה, אתם כבר עוזבים? עברה שנה מהר. מה זה? אתם כבר עוזבים, הולכים? מי נתן לכם אישור? אני מופתעת שכבר הגיע הזמן ללכת. זה לא מפתיע אותי שתעזבו. כל שנה אמרתי לכם שזה שנה שלכם בחיים. ואני אתגעגע בכישורית ללכת פה בשבילים. פשוט הולך לך בכפר לבדך, ואז פתאום איזה חבר אומר לך, מה שלומך היום? מה נשמע? הכל טוב. וזה משנה לך את כל היום. לתת להם חיבוק ונשיקה. כאילו באיזה חברה את יכולה ללכת ברחוב ולהרגיש כל כך אהובה. עד שלא באים לא מבינים את זה. אין שום מילה שיכולה באמת לתאר את החוויה הזאת. המקום הזה נותן לך להכיר הרבה אנשים שלא היית מכיר. ולעד הם יאהבו אותי ואני אוהב אותם. זה קורה רק פה. הם עזבו את ההורים כשדונובן ודילן הפריחו יונים במצעדי הפזמונים. הם שרו לתדבי באישונים גדולים ובוערים, שילבו קולות ולבבות כמו גשר על פני מים סוערים. הם למדו את האמת מלני ברוס, מגינסברג ומן הכתובות. קודם כל אני חושבת שזה דורש המון סבלנות. זה נראה לי מילת מפתח פה. זה להבין שיש עוד דעות. כשאתה סבלני אז הרבה יותר קל לך גם לאהוב אנשים, לחייך. זה נותן המון. זה יוצא שאנחנו מקבלים הרבה יותר ממה שאנחנו נותנים. אחד אחד היו נאספים מגודלי שיער ויחפים, חולמים ביחד באפים. הקשר הזה בנוי מאהבה מאוד מאוד גדולה. הבן אדם הזה הרבה יותר נפתח אליך. הוא באמת התעניין וישאל. הם מחפשים את הקשר האישי, הישיר. אתה רואה כאילו ממש שעברת עליהם. הרצון הזה להכיר ולהתחבר זה משהו שאין אותו כל כך בחוץ. אתה מקבל את כל התמורה ואת כל האהבה ואת כל הרצון. לעבוד עד 4 עם אחד החברים, וגם אחרי זה הוא אומר לך אני אוהב אותך. תהילים אומר את זה לכולם. נורא נוח, כאילו להיות איתם, להיות בחברתם, לדבר איתם. אם הם אוהבים אותך, אז הם אוהבים אותך. שזה מדהים, בעיקר בגלל הקשר האישי שנוצר בין אנשים. כאילו מין אהבה שלא תלויה בדבר. See a street
הוא עוזר לי גם לצחוק. נראה כמו אחות בשבילי. ליטל, מסתיימת לנו שנה, ומאוד קשה לי שאת עוזבת. גוריון מתוק, נתגעגע לגוריון. And I will try to fix you. בהתחלה היה נורא מביך. התחלנו בהתחלה בתור קומונה די מפולגת. ואז לאט לאט אתה יותר מתחיל להכיר את האנשים. לומד להתחבר לדרך שלך. לקבל את השטויות של כל אחד. שזה קורה זה הכי כיף בעולם. בביטחון לבטא את מי שאני ובלי צורך של משחקים ומסכות. מקום שאתה מרגיש לגמרי בבית. אתה מרגיש כזה שאוהבים אותך. משפחה לפי דעתי. הלו הם השינשינים הנוצרים. What's wrong with the world, mama? People living like they ain't got no mamas. I think the whole world's addicted to the drama, only attracted to things that'll bring the trauma. Overseas, yeah, we trying to stop terrorism, but we still got terrorists here living in the USA, the big CIA, the Bloods and the Crips and the KKK. But if you only have love for your own race, then you only need irate, y'all. People killing, people dying, children hurt and you hear them crying. Can you practice what you preach and what you turn the other cheek? Father, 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 help us, send some guidance from above. These people got me questioning. Where is the love? Where is the love? Where is the love? Where is the love? Sing with me, y'all. One word, we only got one word, that's all we got. One word, there's something's wrong with it, something's wrong with it, something's wrong with the word, yeah, we only got one word, that's all we got. One הכי אני אתגעגע לקומונה. אני לא רוצה ללכת, כאילו טוב לי לחיות פה עם כל האנשים האלה שלא ילכו לי, כאילו מה קורה עכשיו? אני אשן לא עם עוד 4 בנות בחדר. זה מה שמאוד יחסר לי. די, לא רוצה. places I remember all my life, though some have changed, some forever, not for better. אתם הייתם כמו משפחה בשבילי. אני אוהבת אתכם. אל תלכו לצבא, תשארו פה! 5 שנים עוזבים כמו כל שנה. אוף, אתם מטפים. יש לכם שפתיים אדומות
כמו דובדבנים, ושיניים לבנות כמו שלג. למדתי מכם להיות יותר פתוחה, לעשות דברים כיפים. זמן בחיים. שיהיה להם את כל טוב שבעולם. בהצלחה. I love you more.